שלום לכולם, אנחנו נמצאים בהוליווד, קונדו קטן, קומפלקס קטן. יש לנו פה דירה מאוד גדולה של 1750 סקוואר פיט. בואו נלך לראות. מדובר פה בסלון מאוד מאוד גדול, אפשר אפילו לפצל אותו, לשים פה עוד חדר שינה, קיר שמפריד בין המטבח לסלון, שמומלץ לפתוח את הקיר ולעשות אותו אופן קונספט. ובנוסף יש לנו פה עוד שני חדרים, חדר שינה גדול מאוד ומרווח עם אמבט שירותים, ועוד חדר שינה גם כן מאוד גדול שגם אליו מוצמד אמבט שירותים. אוקיי, בנוסף לכך יש לנו פה עוד יחידה נפרדת, כמו שאתם רואים, יחידה נפרדת עם כניסה נפרדת שמחובר אליה, יש פה שתי דלתות יציאה, חלון, מטבחון, ומחובר לפה עוד חנייה של גראז'. כל מה שאתם רואים 1750 סקוואר פיט מוצע למכירה בהוליווד בשכונה טובה, מבקשים 169,000. מתאים מאוד להשכרה לתקופות קצרות, מכיוון שאין פה רסטריקשן מבחינת הרנטל, אין רנטל רסטריקשן, אפשר להשכיר את זה לתקופות קצרות, אפשר בשנה הראשונה, אין שום בעיה. יש פה רחבה יפה נחמדה, רחוב שקט, נכס מעניין.